אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, אני חייב לציין, איילת, ככה לא הבנתי, אז איך תצביע בהצעת חוק הזאת? זאת שאלה מעניינת. אבל מעבר לזה, אמר אחד המנהיגינו הדגולים שבכל קואליציה יש קצת גואליציה. בקואליציה הזאת יש רק גואל, רק גואליציה. אין שום דבר, אין עקרונות, אין ישראל בפני הכל, אין שום דבר. אין ישראל לפני הכל, כלום. רק ג'ובים ותעסוקה לכחול לבן. אתם עשיתם הסכם בזוי, שלמעשה יש לכם מקסימום ג'ובים, מינימום של השפעה. אנחנו כבר ידענו ממשלות של יותר מ-30 ח"כים, אבל מעולם לא הייתה ממשלה שגם כוללת 36 חברי כנסת, גם 16 סגנים, גם רוטציה וגם מעון שרד לראש ממשלה חילופי. זה עוד לא היה. וזה על רקע משבר כלכלי. אתם מרבים לדבר על המשבר, על המשבר קורונה, על המשבר הכלכלי, ועל רקע זה אתם מייצרים פה באמת הוצאה בלתי סבירה של יותר ממיליארד שקל. מעולם זה לא היה. קחו מדינות דומות למדינת ישראל. כמה שרים יש בממשלת אוסטריה? 11 שרים. כמה יש בממשלת צרפת, כולל הנשיא? 17 שרים. זה כל הסיפור. פה אתם פשוט מייצרים ג'ובים, אתם דואגים קודם כל לעצמכם. שום דוגמה אישית, שום ניסיון להוריד בשכר, לא של השרים, לא של הח"כים, לא של בכירי הממשל. הכל קודם כל הכיס שלכם, התעסוקה שלכם. מה זה אני שומע פה בכלל? דבר חדש. ליצמן, הוא לא מנהל בכלל משא ומתן קואליציוני, הוא מודיע לראש ממשלה, הוא לא יהיה שר הבריאות, הוא רוצה להיות שר השיכון. ולא רק שר השיכון, הוא רוצה גם את רמ"י, רשות מנהל מקרקעי ישראל, הוא רוצה גם ועדות התכנון. עכשיו תסתכלו מה קורה פה, מה מייצרים לנו. אז יש לנו ליצמן במשרד השיכון, יש לנו אריה דרעי במשרד הפנים, במשרד לגליל והנגב, ויש לנו גפני בוועדת הכספים. מה זה אומר? מה זה אומר לגבי דיור בר השגה? קודם כל לאותם אנשים, לאותם זוגות צעירים, אותם זוגות צעירים ששירתו בצבא, עושים מילואים, עובדים ומשלמים מיסים. זה אומר שהם לא יראו שהחלום הזה של דיור בר השגה הולך ומתרחק. זה מה שאתם עושים. שוד לאור היום. הרי ברור, אנחנו ראינו אחרי הצלחות של ליצמן במשרד הבריאות, אז אנחנו כבר יודעים מה ההצלחה שלו תהיה במשרד השיכון ולאיזה כיוון הוא ייקח את זה. הדבר נוסף, לגבי... אפרופו לגבי הביטחון, לגבי הביטחון, שני רמטכ"לים, יש גרסת חוק הגיוס שהביא משרד הביטחון, לא אביגדור ליברמן, לא ישראל ביתנו, הצעת חוק של משרד הביטחון. מה עושים שני רמטכ"לים? מאמצים את הגרסה של מועצת גדולי התורה, שלמעשה בהחלטה שלה עשתה הכל כדי לרוקן את חוק הגיוס מתוכן. זה מה ששני רמטכ"לים. תודה רבה, נא לסיים. תודה, אדוני היושב-ראש, אני מקווה, ואני אומר לכם, איפה גינזבורג? הממשלה לא תקום. לנתניהו אין שום עניין ואין לו שום כוונה להקים ממשלה. אתה יכול לומר לו את זה במושב שלו. הלבנה מכם, מבג"ץ, וזה מה שיקרה. חבר הכנסת יעקב אשר, איננו נוכח. רק מילה אחת, אתה זוכר מה שפעם אמר צ'רצ'יל? אמר, עמדתם בפני ברירה, או בושה או מלחמה. תודה. קיבלתם גם בושה וגם מלחמה. תודה. תקבלו גם בושה וגם בחירות מוקדמות. עברנו את הזמן. חברת הכנסת קארין אלהרר, בבקשה. ולאחר מכן...